חדשות, שמענו הערב השקט הופר בנתיבות, ירי לעבר העיר הזאת, אלמוג בוקר מדווח משם עכשיו, אלמוג שלום. כן שרון, אז כך נראית הערב הפסקת אש, רקטת גראד שמתפוצצת בלב שכונת מגורים בנתיבות, הרבה מאוד נזק, פצועה אחת קל, עוד חמישה נפגעי חרדה, וכאן מסביב עכשיו אוספים את השברים, אחרי עוד ערב קשה באזור הדרום, מוקדם יותר כבר נורו 12 רקטות קסאם שהתפוצצו בשטחים פתוחים בערב, כמו שאתה יכול לראות, הרבה מאוד נזק. ההחלטה הערב הייתה להחזיר את הלימודים, וכך זה נשאר בינתיים בכל אזור הדרום. בנתיבות לעומת זאת תארך הערכת מצב בעוד כחצי שעה, ואז יחליט ראש העירי האם לקיים את הלימודים. לנו אמר לפני זמן קצר שקשה לו מאוד לקבל החלטה כזאת אחרי שרואים את התמונות, אבל החלטה סופית כאמור בעוד כשעה אחרי הערכת מצב שתארך כאן בעירייה בנתיבות. כן, אנחנו כמובן נחזור אליך בהמשך אם יהיו עוד עדכונים. תודה לאלמוג. חוזרים לכלכלה. מאה שנת 2000 לא ראינו חגיגה כזאת. הנאסדק מזנק הערב לשיא שלא נראה 12 שנים. אפל ממשיכה לטוס, והבנקים הגדולים יעמדו כנראה במבחן לחץ אם יבוא חלילה איזשהו משבר. גיל תמרי מאושר הערב בארצות הברית. גיל, ערב טוב. איזה בשורות טובות ואיזה רצף. תשמע, הרלי הזה זה הרלי של החודש, מה שקרה היום, עליות שערים גם בנאסדק, אנחנו מעל 3,000 נקודות, אנחנו בדאו ג'ונס מעל 13,000 נקודות, החדשות המקרו-כלכליות שמגיעות מכאן, מארצות הברית, על המחירות הקמעונאיות, חדשות חיוביות, הנגיד משאיר את הריבית ברמה האפסית שלה, הוא מחדש את מבצע טוויסט להמרת אגרות חוב וקיצרות מועד, באגרות חוב לטווח ארוך, עושה רושם שההרגשה כאן היא שיש איזושהי תחושה של אופוריה, של יציאה מהמיתון, וזה מתבטא מאוד יפה במדדים. צריך לציין שמניות ענפי הבנקים למשל זינקו היום בכ5%, וזה עוד לפני פרסום מבחני הלחץ. מבחני הלחץ במקרה של משבר אומרים ששני בנקים מרכזיים, ג'יי פי מורגן ובנק אוף אמריקה, עומדים במבחנים. לעומת זאת, בנקים חשובים אחרים כמו סיטי בנק, כמו סאנטראסט, יהיו להם בעיות במקרה של משבר כלכלי, הם לא עומדים במבחנים, וזה בוודאי ישתקף בתוצאות שלהם מחר. ואמרת כבר אפל, אפל ממשיכה לעלות, למרות שהמנכ״ל שלה החל לממש ולמכור מניות. הוא חושב אולי שהרמה הזו של מעל $550 למניה זה זמן טוב לממש ולגרוף קצת כסף הביתה. קצת, 11 מיליון דולר, קצת. זה לא אתה, אתה יודע, זה לא הגרושים שאתה אוסף כדי לשלוח לנו כרטיס טיסה. בדיוק, בדיוק. בשבילו זה כמו מניה אחת שלי, שרון, על מה אתה מדבר? יפה, טוב, גיל, תתחיל לממש גם חלק מהפוזיציה שם כדי לשלוח לנו מעטפות. חכה, 3 מניות, עוד כולן באפל. יופי, בשורות טובות ממך, תודה, לילה טוב. עכשיו לסערת הקמיה של המשלחת הישראלית לאולימפיאדה. אוסם עושה פרסה, מוותרת על התינוק המפורסם של הבמבה. הסערה הציבורית מנצחת את הניסיון למסחר את הספורט הלאומי שלנו. נדב אורנשטיין, שלום. שלום שרון. טוב, זה סופי, נכון? אין תינוק. זה סופי אין תינוק וגם סופי אין קמיה. הוועד האולימפי מחליט שוב בתוך כמה חודשים לבטל את החתימה הטריה מאוד. רק אתמול בערב שמענו שהתינוק של במבה הולך לייצג את כולנו בכבוד בחלק מהאולימפיאדה הישראלית בתור הקמיה, והנה זה לא קורה, ובעיקר בגלל הרבה מאוד תגובות של הציבור שגורמים בממשלה שאומרים לא יכול להיות שקמפיין מסחרי יהיה על הגב של האולימפיאדה, על הגאווה הלאומית שלנו. תשמע עימות מאוד יצרי הבוקר בין מנכ"ל הוועד האולימפי כאן בישראל לבין אריה מליניק, אחד הספורטאים הבכירים לשעבר. תשמע. דורות גדלו על התינוק החמוד הזה. הוא משדר חיוביות. אנחנו רוצים להגיע לקהל חדש.